שלום לכם וצהריים טובים. בין קדושת השבוע הזה של זיכרון, שכול, שואה ותקומה, לבין החול של הכאן ועכשיו, ככה גם היום הזה. הערב ייפתחו אירועי יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי פעולות האיבה, ולמשך 24 שעות נתאחד סביב המשותף והמאחד, נניח בצד את הסכסוכים הפוליטיים, האיבה והקרע בינינו שמעמיק, כי ככה אנחנו שונאים ואוהבים. אנחנו כאן בפרלמנט צהריים ננוע בין קדושת יום הזיכרון לפלונטר הפוליטי ולהתחממות בחזית מול איראן, שגם היא נשטפת בים של אינטריגות וספינים של פוליטיקאים. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת רם בן ברק, סגן ראש המוסד לשעבר, מיש עתיד. שלום לך. שלום, צהריים טובים. אז אנחנו נרצה לדבר איתך על השכול, על אח שלך זוהר זוריק, שנהרג בקרב על כיבוש החרמון במלחמת יום הכיפורים, אבל לפני, בחיבור הזה, כמו שאמרתי, בין הזיכרון לבין החול והאתגרים הביטחוניים, אני רוצה לשאול אותך על איראן. אנחנו שומעים בימים האחרונים על פגיעה במתקני הגרעין באיראן, ועל הדלפות, ועל על כך שבתקשורת הבינלאומית האירועים האלה מיוחסים לישראל, ופה בלגן תקשורתי. האם זה גורם לנזקים מדיניים לישראל? תראי, אם תוכלי לבקש שיגבירו טיפה את הקול שלך, כי אני שומע אותך בקושי, אבל אם הבנתי את השאלה נכון, אז אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה חשאית מזה כבר 15 שנה ויותר, מול המאמצים האיראנים להגיע לפצצה. המלחמה היא מלחמה חשאית, ואנחנו מנסים לפגוע בהם בכל מיני צורות, בלי להתייחס לאירוע האחרון, שאני לא יודע אם זה תקלה או לא תקלה, אבל אני מקווה שתקלות כאלה יקרו להם הרבה, כי המטרה שלנו היא לעכב את תוכנית הגרעין עד שהאיראנים החליטו להפסיק אותה, כי הם יראו שזה לא כדאי להם. ובעניין הזה אני חושב שהפעילות היא פעילות נכונה וצריך להמשיך אותה. עם זאת, יש לי חילוקי דעות עם ראש הממשלה לגבי היחס שלנו למאמצים האמריקאים להגיע להסכם גרעין. אני חושב שבסופו של דבר, הסכם שהוא הסכם טוב, זה הפתרון הנכון, כי כמה אפשר לעכב ולעכב למלחמה, זה דבר שיודעים איך מתחילים איתו, לא יודעים איך הוא ייגמר. ולכן צריך לנסות להגיע להסכם, הסכם שיהיה הסכם שאפשר לפקח עליו, הסכם שבצידו יש יכולת צבאית שיבינו גם מה האלטרנטיבה להסכם. אני חושב שבעניין הזה צריך להתחבר לאמריקאים ולהיות איתם ביחד ולא להיות נגדם כמו שהיה בפעם הקודמת, כי גם בפעם הקודמת זה לא הוכיח את עצמו אלא ההפך. וזאת ההצעה שהייתי נותן לממשלת ישראל. אז מה זה אומר להשהות את כל הפעילות אם היא קיימת, כמו שבתקשורת הבינלאומית העניין מתואר, של ישראל נגד מתקני הגרעין באיראן? לא להשהות, להמשיך בכל מה שצריך לעשות בשביל לעכב, בלי לפרט, להמשיך לעכב את פרויקט הגרעין ככל שאנחנו יכולים, זה דבר חשוב, זה חלק מהמהלך, זה חלק מההבנה האיראנית שזה לא הולך להם כל כך בקלות, אבל בד בבד עם הפעילות הזאת צריך לנסות להגיע להסכם שיעצור את הפעילות לחלוטין, שיקפיא אותה לחלוטין, כזה שאפשר לפקח עליו, והסכם כזה שבצידו, ואני אמרתי את זה גם בשיחות עם האמריקאים, בצידו חייבת להיות אופציה צבאית שרואים אותה, שמתאמנים עליה, שהיא ממשית, ושהאיראנים יודעים את האלטרנטיבה לאי קיום ההסכם. זה הדבר הנכון, לדעתי אפשר להגיע לזה יחד בשילוב של פעילות שאנחנו עושים לעכב, בפעילות של סנקציות, בהסכמה הבינלאומית, אפשר להגיע למצב הזה, וזה המצב הרצוי. אגב, זו הייתה התוכנית של המוסד מלפני 15 שנה, שלשמחתי גם הצליחה, שבסופו של דבר הגענו להסכם. ההסכם לא היה טוב מכל מיני סיבות, אני לא רוצה לפרט אותם עכשיו, כן. אבל בין היתר, עצם זה שאנחנו יצאנו נגדו בשלב מוקדם, גם זה תרם לזה שבסופו של דבר הוא לא היה טוב. וכרגע אנחנו מוצאים את עצמנו שוב על פי פרסומים, פרויקט הגרעין האיראני דהר בשנה האחרונה. פרויקט הגרעין האיראני, מהרגע שטראמפ בעצם יצא מההסכם, האיראנים לא רואים את עצמם מחויבים להסכם, והם העיצו מאוד את הפרויקט, הם עושים גם כמה פרובוקציות.
אחד מהם הם עברו להשערה של 20%, שזה בניגוד להסכם. דבר שני, זה מה שהם עשו עכשיו באירוע האחרון, שהם עברו לצנטרפוגות, שהן צנטרפוגות מתקדמות, שהן מעשירות פי 20 יותר מהצנטרפוגות הרגילות, מה שיאפשר להם בעתיד להסתפק ב-4,000 צנטרפוגות מתקדמות, ומה שיאפשר להם להכניס את זה לבונקר בקום, מה שלדעתם אי אפשר להפסיד את זה, וכאז הם ירגישו בטוחים. אנחנו נמצאים בנקודת זמן מאוד מאוד קריטי מבחינת פרויקט הגרעין, וצריך כאן באמת להיות נחושים בשביל להפסיק את הפעילות שלהם. כן, וזה כמובן מחבר אותנו גם ליום הזה, כפי שאמרתי, הערב ייפתחו אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה, ואצלכם במשפחה כל יום הוא יום הזיכרון. אז רציתי לשאול אותך, מה נשאר אחרי כל כך הרבה שנים מהזיכרון של אח בכור, שנראה כשהיית בן 15? כן, מה נשאר? תראי, נשאר הרבה. את יודעת, תמיד ביום הזה, אני חוזר להיות בן 15 ואחי בן 19. ויש מצבים שאני נזכר פה, כי אנחנו גרים במשק חקלאי והרבה מאוד נקודות בתוך המשק. עשינו ביחד, את יודעת, הוא היה אח גדול ואני הייתי כרוך אחריו, והיה לנו הרבה מאוד עבודה במשק. אז פה להכיל את הפרות ופה להעביר ממטרות בשדה ופה להשקוט את העגלים, וכל מיני מצבים שאני מוצא את עצמי היום, עומד בחצר, והנה כאן עמדתי עם אחי. הזיכרון לא, הוא, עם השנים הוא כמובן נעשה יותר רחוק, אבל הזיכרון קיים, אנחנו מדברים על אחי הרבה, אנחנו משפחה מתאספת בימי זיכרון וביום כיפור, כולה בבית הקברות. האחי איננו איתנו פה הרבה מאוד שנים, אבל הוא מאוד מאוד נוכח בתוך ההוויה המשפחתית. אתה חולם עליו? אני, היו שנים שחלמתי עליו הרבה. אני בשנים האחרונות, כנראה, את יודעת, שיש לך כבר ילדים שלך ונכדים שלך, אז יש לך חלומות אחרים. אני חולם עליו הרבה פחות, לעתים נדירות, אבל זוכר אותו. אני חושב שאני יכול להגיד שאין שבוע שלא עובר, שבנקודה כזאת או אחרת אני פתאום חושב עליו, או רואה אותו בנקודה כזאת או אחרת בדמיוני, אבל לחלום פחות. הזמן עושה את שלו, הוא לא עושה את שלו. החיים ממשיכים, פתאום יש ילדים ונכדים, ויש לך משפחה בשביל עצמך, כל אימת שייך משפחה אחרת, משפחה של אמא שלי, היום יש לי משפחה שלי, אז הדברים קצת משתנים, אבל הזיכרון בהחלט נשאר. וכשאתה הלכת, בחרת במסלול צבאי, היית בלב העשייה הביטחונית הרבה מאוד שנים, עם המון המון סיכונים, זה תפס אותך שם? המחשבה אולי שאם חלילה תיפגע, אז ההורים שלך עשויים לאבד עוד בן? זה היה שיקול? תראי, השיקול המרכזי ללכת ליחידה קרבית היה אצל ההורים שלי. זאת אומרת, אני מאוד מאוד רציתי ללכת ליחידה קרבית, ועשיתי הרבה מאוד בעיות להורים שלי, שעד שהם חתמו לי, אני ימתי שאני אלוף את הבית, כל מיני שטויות כאלה. ובסופו של דבר, אבא שלי מאוד רצה שאני אהיה קצין בצבא, הוא קרא לי קפטן, מאז שאני בן 10 בערך, קראו לי קפטן רם בנהלן. ולכן הוא היה בדילמה הזאת. בסופו של דבר, אמא שלי ואבא שלי חתמו לי שאני אלך ליחידה קרבית, לכן הלכתי לסיירת מטכ"ל, ואחרי זה קריירה במוסד. מהרגע שבעצם את נכנסת לתוך המסלול הזה, אז אין להחזיק את ההוגה להחזיק את המקל בשתי קצותיו, או שאת חיילת קרבית, או שאת לא. אז אני לא היה לי את הסיטואציה, לא היה לי לבטים, האם להגיד או לא להשתתף, או כן להשתתף, כן, השתתפתי בכל מה שהיחידה עשתה. עכשיו היה רגע אחד של באמת רגע שהוא נקודת קצה כזאת, שהייתי במוצאי פסח, החג השני של פסח, היינו בבית, היה את ההשתלטות של מחבלים בקיבוץ משגבם על בית הילדים, והיחידה נזעקה בשביל לחלץ את הילדים,
ויצאתי מהבית כאילו וכאן לרמת דוד שמאחוריי, המסוק אסף אותי ואת עוזי דיין מהיוגב, ובאנו לשם, וזה באמת היה קטע מאוד קשה, שאבא שלי כאילו ליווה אותי לרמת דוד, ואחרי זה היה צריך לסבול את השעות מורטות העצבים האלה כאן בבית, יחד עם החברה שלי, שבמקבי ימין עשתה אשתי. אגב, אירוע שמאוד מאוד חיבר ביניהם, כי הם שניהם הלכו ככה בשדות נעלל, וחיכו שהאירוע ייגמר, ואירוע שחיבר אותה, ולשמחתי הרבה הצלחנו במשימה, ויצאתי מזה בשלום, ובאמת היה אירוע מורכב, אבל זה היה... בטח עברו עליהם הרבה לילות ללא שינה, אני בטוחה, כן. מן הסתם, מן הסתם. כן. ואיך מעבירים, מתווכים את הזיכרון הזה לדורות הבאים? יש כבר דור שני, הילדים שלך, הנכדים שלך, איך הופכים את זה לנוכח את הזיכרון הזה, את זוהר? מדברים על זה הרבה, בכל יום הזיכרון מחר בערב, כולנו נהיה בבית הקברות, כל המשפחה, ואחרי זה נהיה אצל אמא שלי בבית כמובן לפני ואחרי. ובכל יום כיפור אנחנו מתאספים אצל אמא שלי בבית ועולים לבית הקברות. בכלל תדעך יום כיפור בנהלל זה טראומה, נהלל איבדה 7 בנים ביום כיפור. זאת אומרת, אנחנו את יום כיפור זוכרים כמו את יום הזיכרון בנהלל, בגלל שאין משפחה כמעט לא נפגעה במלחמה הזאת. אנחנו מדברים עליו הרבה בארוחות, 3 הילדים שלי הם גם בקרביים, גם 2 הבנות וגם הבן עדיין בצבא, טוב שישתחרר בקרוב, הגיע הזמן, וכן, זה חלק מאיתנו. ויש ילדים שנושאים את שמו, שנקראו על שמו של זוהר? יש הרבה מאוד ילדים שנושאים את שמו, אני לא נתתי לילדים שלי את שמו, בשבילי יש זוהר אחד שהיה אחי, הילדים שלי יש להם את השמות שלהם, אבל בנערה יש הרבה מאוד, בנערה במשפחה, תראי כמה שהוא היה דומה לי בתמונות. כן, מדהים. בנערה ובמשפחה יש הרבה מאוד ילדים שנקראים על שמו, הוא גם היה מאוד, מאוד אהוב, גם הבנות מאוד אהבו אותו וגם... הוא היה מאוד חיי חברה, היו לו המון חברים בכל הארץ. רם בן ברק, תודה ששיתפת אותנו. תודה רבה לכם. בזיכרון. תודה. תודה. וכפי שאמרנו, במעברים החדים האלה של היום הזה, אנחנו רוצים קצת לדבר על פוליטיקה ולהתעדכן בנוגע למגעים, להרכבת הממשלה, ולאימות בין הליכוד לכחול לבן, שלא עוזב אותנו כנראה לרגע איתנו, נדב אלימלך כתבנו, יובל קרני כתב ידיעות אחרונות, ואתרה גרמן. שלום. ממקור ראשון, שלום לכולכם. אנחנו מתחילים עם נדב, קצת קשה באמת אחרי השיחה עם רם, לעשות את המעבר הזה, ובכל זאת, בואו נעשה סדר. המנדט אצל נתניהו, נתניהו במאמצים להרכבת ממשלת ימין, אין לו את סמוטריץ', אבל יש לו את בנט לכאורה, שאומר, אם יש לנו את זה, אנחנו תכף נראה, שבעצם אומר, יש לנתניהו את האצבעות שלנו, שיביא את סמוטריץ'. כן, אז אתמול באמת בישיבת הסיעה בנט אומר לנתניהו, ואומר את זה בגלוי, לא רק מה ששמענו מחדרי חדרים, אומר, תספרו את האצבעות שלנו של ימינה, את שיבת האצבעות שלנו בממשלת ימין, אבל מהצד השני הוא גם אומר, אני אלחם בכל מי שיקח אותנו לבחירות החמישיות. זאת אומרת, רוצה לומר, אני כרגע מנסה ללכת לממשלת ימין, אם תקום, תקום, ואם לא, אנחנו לא נלך לבחירות חמישיות, רוצה להכשיר את הלבבות של הבוחרים שלו, לקראת הגוש השינוי. מראה עיניים ומלשמוע את הדברים בקולו של יושב ראש ימינה, נפתלי בנט, הנה. בפגישות שלנו אמרתי למר נתניהו, ואני אומר גם פה, שהליכוד יכול לספור את אצבעות סיעת ימינה לטובת הקמת ממשלה ימנית. אנחנו נפעל בכל הכוח, בכל האמצעים, למנוע אסון של בחירות חמישיות. טוב, קודם כל שמתי לב, אחר כך נדבר על הוותיקים שבינינו. כשמישהו אומר מר נתניהו, זה מזכיר לי מישהו אחד, את אריאל שרון. מר נתניהו, זה להקטין. אבל זה תעשה כוכבית, נדבר על זה אחר כך. אז יש לנו את זה. התקדם משהו?
הם עכשיו נפגשים, עברתי שם בדרך לכאן, עברתי לשם, נפתלי בנט לא עצר לשוחח איתנו עיתונאים, ישר נכנס פנימה, הם עדיין בפגישה. אני יכול לספר לך שיש כמה מפגינים מבלפור, אותם מפגינים שמגיעים ומנסים לשכנע במיקרופון ובמגפונים את בנט לא ללכת עם נתניהו. לא מתקדם שום דבר בנושא הזה, בכל מקרה, גם יחד עם נפתלי בנט, יש 59, אין את סמוטריץ', יש מזל, אני אשים בכוכבית איזה הערה שאני מדבר עם אנשי ליכוד, יש מי שאומרים ומגדילים לומר ש 21 ימים נותרו למנדט של נתניהו, שביום האחרון הם יבין שאין ממשלה, להגיד לנשיא שיש לו ממשלה, לקבל את המספר ימים האלו, להגיע לכנסת ולהציג ממשלה. טוב, אז זה כבר, בוא נשאיר את זה לאחר כך, כן, מה שנקרא, ימים יגידו, כרגע יש איזה מבוי סתום, אבל כן מתלקחת זירה בין כחול לבן לליכוד, שזה על חשבוננו כנראה, לא? זה לגמרי על חשבוננו, לגמרי כך. ישיבת ממשלה אתמול, דנים על פתיחת החינוך ופתיחת השמיים, נאמר שביום ראשון כל החינוך ייפתח, השמיים ייפתחו לאיתם, תלוי לפי הבדיקות שיעשו, אבל הדבר היחיד שלו עולה שם, העיקרי, לא היחיד, העיקרי שלו עולה זה הספקת החיסונים, תשלום לפייזר. והדבר השני, זה מינוי שר משפטים. וגנץ אומר בקולו, אם לא ימנו שר משפטים, לא נעשה את העניין הזה. ואנחנו רואים פה איזה בלגן בין שני הצדדים. מה זה הדבר הזה? שני הצדדים, באמת פה, אף אחד לא חף מפוליטיקה. חד משמעית, ככה. צריך לומר, שני הדברים מאוד חשובים, אבל בסופו של דבר החיסונים זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב שבו אנחנו הישראלים שהגענו באמת לקדמה, ליציאה מהקורונה, אוקיי, אז הם כרגע לא מאשרים את התקציב לחיסונים, ויש לזה השלכות. בוא, אני רגע עוברת אלייך, נשלים את התמונה מבחינת סמוטריץ'. צוטט, נדמה לי שאצלנו, אצל מורן אזולאי בטוויטר, היא כתבה שנתניהו אמר על סמוטריץ', אין לו רבנים, הוא מדבר ישר עם אלוהים. אז לא יודעת אם זה... אז זה בא לומר שאין לי מי לדבר שם, באמת אין לי מי לדבר? אין לי מי לדבר. זה לא בגלל שבצלאל סמוטריץ' לא אדם לחיץ, זה בגלל שמה שמנחה אותו... אלוהים. זה גם אלוהים, וזה בסדר גמור, וזה האמונה. לא, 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 אנחנו חלילה, לא. אבל השאלה מה אלוהים חושב, לא, השאלה מה אלוהים חושב על השתתפות טראמפ בממשלת נתניהו, אולי אלוהים בעד? אתה יודע, אומרים על נתניהו, מה ההבדל בין נתניהו לבין אלוהים, שנתניהו לא חושב שהוא אלוהים. זאת אומרת שבסוף, יש לבצלאל סמוטריץ' כוח גם פה, הוא הולך עם זה עד הסוף. לא, אבל יש פה דמות מאוד קשוחה מבחינה אידיאולוגית וקשיחה, שהוא לא מצליח לפצח אותו. נתניהו את לא סמוטריץ', כן. אני חושבת שהם עובדים טוב ביחד, אני חושבת לא, שהקשר בין שלהם טוב. לא, אבל מה זה טוב ביחד? אם בגללו לא תהיה לו עומד משנה. מאחורי נתניהו לכל דבר, הגישה שבצלאל היא כזאת, ונסביר אותה. אדרן. הוא אומר, אני, אם אני עכשיו מאשר בעצם מסכם, ואני מסכים שממשלה תקום בהיעדרות, בהתנגדות, בלא משנה מה, של סיעת רם, אז נפתלי בנט בשנייה שלאחר מכן הולך ליאיר לפיד ואומר לו, הנה, אתה רואה, הם מוכנים לכל מה שאני רוצה. מה את חושבת שיהיה? תביא לי עכשיו את הפריטטי ואת... הבנתי את השיקול הזה. מה, אבל... הוא אומר, אני בעצם אציל את נתניה. אוקיי, בסדר. אבל אז מה את חושבת שיהיה? לא תקום ממשלה כזאת? לא, ממשלה באצבעות של בצלאל סמוטריץ' לא תקום. אבל, וזה דבר חשוב, זאת אומרת, גם בימינה וגם בסביבת ראש הממשלה אומרים שצריכה לקום ממשלה של 59, זאת אומרת, בוא נביא להצבעה 59, ואז בצלאל סמוטריץ' ייבחן במעשיו. זה אותו דבר בדיוק, פשוט זה בלי קמפיין קודם. טוב, אז בעצם ממך אני מבינה שמדברים, ונתניהו על זה, על הממשלה המסובכת הזאת. אני מחזירה אותנו שנייה ליום חמישי, להודעות הסותרות שיצאו מלשכת ראש הממשלה ומבצלאל. צלאל סמוטריץ' אז אחרי הפגישה שלו עם נתניהו. ובעצם הוא אומר, אל תפנו את הלחצים אליי. יש לכם פה 64, 65 מנדטים. אין את זה. נתניהו ובנט צריכים ללכת לשר ולפנות אליו ולא לבוא אליו. בסדר, אבל אין את שר, ופה אני רוצה לחבר אותך. רק אני יושבים במשפט, הוא אומר, אני מעדיף שנפתלי בנט ילך וירכיב ממשלה עם יאיר לפיד, מאשר שאני יושב עם רם. מעולה, אז זה השורה התחתונה. זאת אומרת, זה לא יהיה באצבעות שלו, זאת אומרת, גם, הוא אומר, גם במחיר... גם במחיר של בחירות חמישיות. אוקיי, אז עכשיו בוא, יובל, תעזור לנו לפענח את הצד השני. יאיר לפיד חזר אתמול מארצות הברית? חזר אתמול מארצות הברית, כן. אוקיי, שמענו ממנו משהו? לא. זו הטקטיקה שלו, אפשר לחלוק עליה. אני חושב שבסוף נדע עוד 21 יום, האם הוא היה כל כך מתוחכם כדי לבשל דברים באמצעות הוואטסאפ והטלפונים כשהוא נמצא מעבר לים, או שבאמת עליבותה של אופוזיציה או של מחנה השינוי, שאומר, אני כרגע לא במשחק, למרות שזה, אפשר להגיד, אנחנו לא במשחק בגלל שהמנדט אצל נתניהו,
כי סביר להניח שאם המנדט היה יצא, נתניהו לא יושב בחיבוק ידיים ולא עושה שום דבר. לא, אולי הם עושים, אנחנו לא... אז זה מה שאני אומר, אני אומר את השאלה הזאת, התשובה לשאלה הזאת נדע בעוד 21 יום, האם הם הצליחו לתפור דברים מאחורי כלם? אני חושב שעדיין יש הידברות בין יאיר לפיד לבנט, ברמה כזו או אחרת, הם שומרים על איזשהו ערוץ, גם צריך לראות, להבין גם את המסרים של בנט. בנט אמר אתמול, אני הולך עם נתניהו, כל עוד נתניהו מצליח להקים ממשלה, אני איתו. אבל הוא אמר שני דברים. מכיר את סמוטריש, כל כן. אחד זורק. אבל לא, כי זה גם חלק כן. מהבליים גיים, של מה יהיה אחרי, אם בעוד 21, אם לא תקום ממשלה, אם סמוטריץ' יהיה השם, אם בנט יהיה השם, אז כבר מתחילים להכין תהליבי לתסריט הזה. וגם צריך לזכור עוד שני דברים שאומר נפתלי בנט. הוא לא מוכן להגיד לנתניהו שהוא לא ילך עם יאיר לפיד, והדבר השני, הוא אומר משהו מאוד אופרטיבי לגבי לא יהיו בחירות חמישיות. הוא אומר, מי שיוביל לבחירות חמישיות, אני אלחם נגדו, הוא השתמש ממש בפועל, okay. אלחם נגדו. זאת אומרת, אם נתניהו ינסה לעשות טריקים על השבעת ממשלה, כדי שהמנדט לא יגיע לצד אחר, הוא ילחם נגדו. זאת אומרת, הרוב, הסיפור עוד לפנינו בעצם. אנחנו רק באיזה, כמו שאומרים, איזה משחק מקדים לכנראה משהו מאוד מאוד גדול. ומשהו על לפיד, אנחנו יודעים שהוא נפגש שם עם מרק מלמן, הסוקר שלו. כן, אבל אני לא, אני חושב ש... אגב, אני פחות מתרגש לא, מהנסיעה... לא, השאלה אם הוא נסע... לא, אני פחות מתרגש מהנסיעה של יאיר לפיד בעיצומו של מסע מתן קואליציוני. אפשר לחשוב שמישהו נוסע היום לחול, אז הוא מנותק לגמרי מהעולם. Okay. אבל לגבי העניינים המקצועיים, הוא נסע לחופשה שמשולבת גם בפגישות מקצועיות. טוב, וגם על האירוע הזה באמת הייתה הרבה ביקורת, ערב יום הזיכרון, אבל נשאיר את זה כאן. אתם נשארים איתי. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת איתן גינצבורג, יושב ראש סיעת כחול לבן, שלום לך. שלום אבל, מה שלומך? אני בסדר, אצלכם רועש. אצלנו... למה לא תאשרו את התקציב לחיסונים ותהיו אתם המבוגר האחראי? כי אם נתניהו כל כך פוליטי וכל כך סכנה למדינת ישראל, בואו אתם, אל תהיו סכנה. ראשית, אנחנו אמרנו שאנחנו לא נמנע את החיסונים, אנחנו עשינו דיון מקיף על החיסונים, ראינו שיש עדיין מלאי שטרם השתמשו בו, ובהחלט צריך להתכונן לקראת הנגלה הבאה בשנה הבאה, אנחנו עוסקים בכך, אבל מזל לא יכול להיות, לא יכול להיות. אבל אתה אומר משהו, רגע, לא, אני לא אעשה לך חיים קלים, כי אתה אומר משהו אחד, והודעת כחול לבן, תכף נדב יעזור לי למצוא אותה מאתמול, אתם קושרים באופן ישיר את אירוע אישור החיסונים לכך שנתניהו לא מאפשר לבני גנץ להתמנות באופן קבוע לשר משפטים. אתם אומרים את זה שם, אז אתה יודע, מי מוציא את ההודעות מכחול לבן? לא נכון, תמצא את ההודעה, נדב. אני מסכים איתך, אני אומר שאנחנו נסכים להבאת החיסונים באופן מיידי, מיד לאחר מינוי שר משפטים. זה נשמע לך בסדר? זה נשמע לי, אני לא מבין איך את לא מזדעזעת מכך, שיש כרגע מצב שבו... זה לא... הזעזוע שלי שווה באותה מידה, גם מנתניהו שלא מאשר מינוי קבוע לשר משפטים, וגם מכם. אז אם יש פה מישהו שאתם כל הזמן... שנייה, אתם כל הזמן... בסדר, אבל אתם מתנים את זה, אז אם יש פה איזה דמות שאתם אומרים שהכל... כל הרע הוא ממנה, וצריך להזיז אותה, אז בואו אתם, תהיו המבוגר האחראי. אתם לא עושים את זה, אתם משחקים באותו משחק, אז מה עשינו? ראשית, אנחנו נמצאים בעולם פוליטי שבו צריכים לפעול באותו כללים. נתניהו עושה כל פעם את אותו תרגיל, פעם ומעלה דברים שנוחים רק לו שהוא צריך אותם, או שהוא רוצה לקדם אותם, אבל דברים שהם רציפיים, כמו מינוי שר משפטים, כשהוא נאשם בפלילים, והוא מונע את מינוי שר משפטים ושר תקשורת. אז מה אתה אומר בעצם? אז מה אתה אומר? רגע, אני אלך איתך קדימה, שנייה. לא, אני אלך איתך קדימה, אני אלך איתך עם מה שאתה אומר. זה המצב, ואם גם בעוד חודש או בעוד שבועיים הוא לא ימנה, אז אתם תהיו כמוהו בעצם? תשחקו בביטחון או בבריאות של אזרחי מדינת ישראל כדי מה? לא הבנתי. רגע, ראשית אני... זה מה שאתה אומר, אתה אומר הוא ככה ואנחנו גם נהיה ככה. אני לא אומר, אני מפרשתי ואני מיד רוצה לכפור במילים שלך, אנחנו לא משחקים לא בביטחון ולא בבריאות של אזרחי ישראל. אנחנו היינו מבוגר אחרי לאורך כל הדרך, כשהיה צריך לסגור סגרנו, וכשהיה צריך לפתוח, ואנחנו התעקשנו אתמול לפתוח את מערכת החינוך, פתחנו, ואנחנו פועלים כל הזמן בצורה אחראית. ואני אומר לך שעשינו דיון מקיף עם משרד החינוך,
משרד הבריאות, ומשרד האוצר, את יודעת, הם רצו להביא תקציב של 7 מיליארד שקל על החיסונים. מה מסתבר? אז למה אתה קושר את זה? לשר המשפטים? אז תגיד שזאת הסיבה. לא, אל תקשור את זה ביחד. מרגע שקשרת את זה לנתניהו ולאי המינוי של גנץ כשר משפטים קבוע, אז יש לי בעיה עם זה, וזה פוליטי ומופקר, לא פחות ממה שנתניהו עושה. סליחה. אז ראשית, אנחנו דרשנו דיון מקיף ורציני על המקורות התקציביים. הוא הביא להחלטת ממשלה 7 מיליארד שקל למשל לחיסונים. אבל עכשיו יש לכם את זה, אבל מספר של אוויר 3 מיליארד שקל, עוד 4 מיליארד רוצה אוויר לדברים אחרים לגמרי, שאתם לא סיפר לכם העיתונאים, אבל אנחנו עלינו על זה ועצרנו את זה. ולכן אנחנו, לפני שאנחנו מאשרים כל דבר שנתניהו רוצה, כי אי אפשר כבר להאמין לו, אנחנו מבקשים לקיים דיון מקיף ורציני על המקורות התקציביים. אבל אתה, חבר הכנסת גינסבורג, שאני מאוד מעריכה ואתה יודע את זה, אתה לא עונה לי על השאלה. אתה, אם זה הסיפור, אז סבבה. אז למה אתם קושרים את זה? אם עכשיו נתניהו אומר, הנה, אני מביא את המינוי של גנץ לשר משפטים קבוע, אז כבר אין עניינים אחרים שבדקתם? לא, אז אני אומר... לא, אז אי אפשר פה להיות על שתי החתונות. אז הבדיקה נעשתה רק אתמול. עד שקיבלנו את נתוני האוצר, עד שמשרד הבריאות הסכים לשבת ולתת לנו את הנתונים, כי הם לא הסכימו לשבת לנו את אתמול, אנחנו ישבנו וקיבלנו נתונים, ואנחנו בוחרים אותם וכולי, אבל אנחנו אומרים שלצד זה צריך להזדעזע מכך שאדם שהוא עומד בראשות הממשלה, עומד בבית משפט, והוא לא מוכן למנות, לא עושה תקשורת, לא עושה משפטים, במקרה שני תיקים שהוא מואשם בהם, שקשורים... את זה הבנתי, ואני לא אומרת שאתה לא צודק, אני רק לא מבינה איך אם אתם מאשימים מישהו בהפקרה. הנה, אנחנו מדברים על זה, לא, אתה... חבר הכנסת גינסבורג, זה שני דברים שונים, ואם בחרתם לקשור את שני הדברים האלה, אחד לשני, שני, אז תיסו גם באחריות. כי אם אתם מוציאים הודעה, הנה, נדב יכול... אולי גם בינתיים תנסה לשפר את הקו, אני מבין שאתה בנסיעה וקצת מתקשה לשמוע אותך וחבל, אבל אתה מדבר על הנתונים, ואתם בהודעה שהוצאתם אתמול, אתם ממש כותבים כך, השתכנענו שיש להסכים לתוספת תקציבית עבור החיסונים בלבד, וזאת לאחר מינוי שר המשפטים קבוע. אז אם השתכנעתם, אז תאשרו את זה, וזה שמזל מנסה לומר, אל תקשרו דבר בדבר. יש מיליוני אנשים שמסתכלים עליכם ואומרים מה קורה פה, אז אם אין מבוגר אחראי, תהיו אתם. ראשית, אמרנו ובדחנו את הנתונים, ואמרתי בדיוק את מה שאמרת נדב למזל במשפט שלי בתחילת השיחה. אמרנו שאנחנו נסכים מיד אחרי מינוי שר משפטים, אבל גם בדחנו שכרגע יש מלאי במדינת ישראל. אז לא צריך, אז אתה אומר שלא צריך. לא אמרתי את זה, שנייה, לא נפוץ במקרות. כאלה. אמרתי שכרגע יש מלאי לצרכים המיידיים לחיסונים, למי שאתה יחסן, לילדים וכולי, לגבי שנה הבאה ועוד שנתיים, שזה מה שרוצים לעשות, באמת צריך להתחיל, אוקיי. באמת צריך להתחיל להיערך לזה. אני חושבת שהצופים בך כרגע נשארו מבולבלים, מי פה מנהל אותנו? אני לא יודעת, אבל אנחנו צריכים להיפרד, אז מילה אחרונה. הם בהחלט צריכים להיות מוטרדים מכך. לא, אבל יש שני צדדים למטבע. נכון, אבל אני... גם אתם צד בסיפור הזה. נכון, אבל להסיק מסקנה משתי מילים שאמרתי. הם באמת צריכים להיות מוטרדים מכך שהעסק מתנהל בצורה כזאת של אינטרסים פוליטיים, אבל אנחנו באמת מנסים לפעול כמבוגר אחראי. אוקיי. גם לשטח חיסונים, אבל גם לשטח שיהיו מוטרדים קבועים. ולבני גנץ אין אינטרסים פוליטיים. קבועים, חבר הכנסת איתן גינסבורג, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה, צהריים טובים. טוב, הערות שלכם, יובל, מה אתה אומר על זה? הם קושרים את הדברים אחד לאחד. אני חושב שהאשמה על בני גנץ היא בדיוק כמו האשמה על בנימין נתניהו. אם בני גנץ לוקח את נושא החיסונים, לוקח את מדינת ישראל כבני ערובה בגלל סוגיה פוליטית. למד מהר, אה? אותו דבר עושה גם בנימין נתניהו. אני רק מזכיר, שבמשך שנתיים אין פה תקציב למדינה, קודש הקודשים של כלכלת ישראל, בגלל שבנימין נתניהו לא רצה לתת רוטציה. יובל קרני, אל תיפול אליהם. אנחנו אמרנו שני הצדדים באותה מידה. אבל ככה, זה מה שאמרתי עכשיו. אמרתי שהמדינה שבויה. אבל אתה חוזר חזרה לזה. אל תדקלם את ה... אמרתי שהמדינה שבויה
בידי בני גנט, בדיוק כמו שהיא שבועה בידי בנימין נתניהו. אז אנחנו לא, בגלל שהם באים ואומרים, אנחנו אחראים פה, אז הם נוקטים באותה דרך. נכון, הם נוקטים, אולי בדוגמה, בחוסר אחר. אי אפשר להשוות את זה. שניהם אשמים באותה מידה על ההתנהלות של הממשלה בשנתיים האחרונות, או בשנה האחרונה, כי הם ביחד רק בשנה האחרונה, אבל על המשבר הפוליטי, שניהם אחראים. אני אומר שהם יכולים, הם למדו מהר מדי, לקח לבני גנט שנתיים ללמוד, אבל שינסה את הדברים האלה ואת האולטימטומים האלו, הדברים אחרים שלא קשורים חיסונים, כי החיסונים בסופו של דבר שורים לכל האזרחים, והאזרח שנמצא בקריית שמונה או באילת או בירושלים לא באמת אכפת למשר משפטים או עם חיסון, כי החיסון אנחנו נרצה לקבל אותו, את המנה השלישית. אבל כל ממשלה שתורכב, גם אם כן וגם אם לא, זאת אומרת, אנחנו, אם יצאו לבחירות, אז יצטרכו למנות פה שר משפטים, זאת הרי לא שאלה, אבל זה אי אפשר, ואת אמרת את זה, שאי אפשר לכפוף את זה אחד לשני, זה פשוט לא הגיוני. אז איך ימנו שר משפטים, אתה? איך ימנו שר משפטים? אז ככה זה יעבוד? לא, אני שואל, עזבי, יש חיסונים. צריך למנות שר משפטים, אנחנו יודעים למה לא ממנים במדינת ישראל שר משפטים. לא, אבל שאלה, עזבי את החיסונים, יש עכשיו כסף לחיסונים, הכל. אתה שואל אותי מה הכוח של בני גנץ? הוא ימנה שר משפטים? הוא ימנה שר, הוא לא ימנה שר משפטים, בלי החיסונים, בלי החיסונים. אנחנו מסכימים עם זה שזה רע מאוד שאין שר משפטים, זה פוליטי וזה לא אחראי, אבל אנחנו גם לא מסכימים עם זה שאדם אחר, פוליטיקאי אחר, נוהג באותה דרך. אני אגיד עוד משפט על המינוי, שזה לא רק שר המשפטים, יש עוד שרים, שר תקשורת עד סוף חודש הזה, עד סוף חודש אפריל, אנחנו בלי 6 משרדי ממשלה. צריך גם לשאול את כחול לבן, מה הבהילות כל כך הגדולה דווקא על שר המשפטים, ושיש פה עוד 5 תיקים שישארו בלי. זה דגל, אבל בוא, אתם נשארים איתי, כי הזירה פה לוהטת, אבל בבית המשפט המחוזי בירושלים לא פחות, שם נמשך גם היום שלב ההוכחות במשפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, עם עדותו של מנכ״ל וואלה לשעבר אילן ישועה. מצטרפת אלינו עכשיו תמר אלמוג, הפרשנית לענייני משפט של כאן 11. שלום תמר. שלום, אז צהריים טובים. אז מה למדנו היום? למדנו עוד בעצם העדות של אילן ישועה היום החמישי, זה הקצר יותר. בעצם היה המשך של העדויות הקודמות שלו בנוגע לאישום, לפיו הייתה מעורבות והשליטה מוחלטת בתכנים באתר וואלה, ומנגד קבלת החלטות על ידי נתניהו לטובת בזק, מה שמניב לא מעט כספים לשאול אלוביץ'. אם ככה ניתן כמה דוגמאות, זה אומר אילן ישועה, זה לא היה במקרים של פוליטיקאים אחרים, התבנית כאן הייתה אחרת, כאילו אנחנו שייכים להם, כלומר לסביבת נתניהו, צריכים לעשות מה שאומרים לנו בצורה מלאה, ומציגים גם תכתובות, משמיעים שיחות, ואחת התכתובות למשל כותב לו שאול אלוביץ', כותב לאילן ישועה, הגדול מפתיע אותי לטובה, אנחנו חייבים למצוא דרך לגמור לו. הגדול זה נתניהו. הוא אומר, מגיע לו, הוא מסדר, הוא משנה את המורשת הישנה. שואלים את ישועה, מה זה המורשת הישנה? זה אומר, המורשת הישנה זה השר ארדן כשר תקשורת והמנכ״ל שלו ברגר. ופתאום יש את נתניהו, ראש הממשלה ושר התקשורת, ואת המנכ״ל שלו פילבר, והדברים נראים אחרת. ומקבלים החלטות אחרות, שהם לטובת בזק. אז הוא אומר, וכשאנחנו אומרים לגמול, אז הכוונה היא לגמול בסיכור מוטה. כך עדות ישוע, יש כמובן הרבה מאוד דוגמאות, בעצם אבל הדברים שמדברים עליהם נועדו מתחינת התביעה להוכיח שזה לא 2.5 כתבות, אלא שיש פה משהו מאוד סדור, מאוד מובנה, כמו שאתמול שמענו על הרעיון שסביבת יועץ התקשורת של נתניהו והמקורב לא עורך אותו, כך לפי העדות, אז היום אנחנו שומעים על כתבות שעוברות וידיעות, ידיעה רעיית ראש הממשלה שדורשים שתהיה בהתערבות כי בעלה מתאבד בשבילנו, כך לפי הדברים שנאמרים. אז פה את יודעת, שנשאלת, טוב, אילן ישועה ילווה עוד ימים ארוכים את המשפט הזה, אני מבינה. נכון. וזה בעצם השלב היותר קל מבחינת התביעה, נכון? כי הוא בא ומספר את הסיפור. ולא מאמתים אותו עדיין עם הצד האחר, כי אנחנו לא שומעים עד עכשיו שום הוראה מפורשת מנתניהו. אז עד כמה זה בעייתי מבחינת התביעה, או שכנראה יוכיחו את זה בדרכים אחרות בהמשך? אז השלב הזה הוא שלב העדות הראשית, שזה מטעם התביעה, ויש עדיין חקירה נגדית. יש כן התנגדות לאורך היום, זה לגבי מה שאמרת בהתחלה. לגבי מבחינת התביעה, מלכתחילה הם לא טענו שיש הוכחה לקשר ישיר.
אבל התביעה מאוד בטוחה שאפשר להוכיח את הקשר גם דרך פילבר וחפץ, שהרי מוזכרים לא מעט בעצם. מה את חושבת, כמי שמכירה את התחום היטב ואת המשפט הפלילי? אני לא צריך אקדח מעשן? קודם כל, גם במשפט פלילי, אם אני מדברת באופן כללי, במשפט פלילי, ודאי בתיקים של עבירות תואר עמידות, מה שנקרא, הרבה פעמים הראיות הן ראיות נסיבתיות, ולא ראיות ישירות. כלומר, זה לא דבר שמיוחד לנתניהו, למרות שמנסים לטעון שכל דבר עושים מולו ונגדו. עם זאת, במשפט פלילי צריך להוכיח מעל לכל ספק סביר. ואני חושבת שמאוד מאוד מוקדם לדעת, עד שלא שומעים את העדויות, חקירה ראשית וחקירה נגדית, זה מאוד מוקדם לדעת. אני לא חושבת שעצם העובדה שאין שיחה מוקלטת בין אילן ישועה למר נתניהו היא שיכולה למנוע הרשעה, אבל באותה מידה מאוד מאוד יכול להיות שהיא כן יכולה להצדיק זיכוי. אז כן, זאת אומרת, מאוד מאוד מוקדם, רק תובילי אותנו לשבוע הבא. שבוע הבא, כמו שפרזמנו בכאן חדשות, אמור להיות בניגוד לתכנון המקורי, כנראה עדות אילן ישועה בעדות הראשית תימשך כל השבוע. לאחר מכן צפויה הפסקה לבקשת הסנגור להתכונן כראוי לעדות, וסביר שבית משפט יקבל אותה, ואז תהיה חקירה נגדית. ולכן אני אומרת, זה עוד באמת מוקדם לומר, אי אפשר לומר שהתיק גמור בגלל שיש או בגלל שאין משהו כרגע, הכל בשלבים ראשונים. תמר אלמוג, הפרשנית לענייני משפט של כאן 11, תודה רבה. תודה לך. ואני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלכם לזה, כי אנחנו רואים שאנחנו מבינים כבר שמשפט נתניהו הולך ללוות אותנו בשנים הקרובות, והאם זה יהיה אירוע שאפשר, הוא יוכל להתנהל איתו, יובל, האמת שקשה לי לדעת, אני חושב ש... מבחינת בנימין נתניהו זה בהחלט אירוע לא סימפטי, שכל יום העדויות האלה חוזרות, לא משנה כרגע אם זה עדויות חדשות, או עדויות שנשמעות עכשיו בבית משפט, ויש להם כמובן משקל אחר, זה רע מאוד לבנימין נתניהו. אני כבר לא חושב שתהיה איזושהי דרך חזרה, גם אם משתעשעים בראיון, שנתניהו היא נשיא המדינה, והבוטל המשפט, אני חושב שהמשפט הזה, לא יודע אם יש שנים... יש הרבה פרשנויות לחוק. טוב, אנחנו... שנשיא לא יובה, וכבר הובה למשפט הזה. קורה, הוא מתרחש, לעצור משפט באמצע, ונתניהו לא הולך להיות נשיא, זה גם ברור, אז... האמת ששום דבר לא ברור אצלנו בחיים הפוליטיים, אתה לא יכול לקרות, אבל זה נשמע בהחלט מופרך. כדי לדבר על זה. יובל קרני, אתרה גרמן, נדב אלימלך, תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו חוזרים לאירועים האחרונים באיראן, בחזית המתחממת, ישראל-איראן, ואנחנו רוצים לצרף אלינו לדיון הזה את תת-אלוף במילואים רונן מנליס, לשעבר דובר צה"ל. שלום לך. שלום, מזל. אנחנו דיברנו קודם עם רם בן ברק, לשעבר סגן ראש המוסד, על הבעייתיות באמת שאירועים כאלה מדוברים וגם נלקחת אחריות אולי גם עם עקיפה. כדובר צה"ל לשעבר, אתה מסתכל על מה שקורה ואתה אומר, זה אין פה מישהו שמנהל את האירוע? תראה, אני רוצה להגיד קודם כל משהו שלא קשור רק לדוברות, כי אנחנו ישר רצים לחלק הזה, ואני רוצה להגיד שמבלי להתייחס למה קרה ומי עשה את זה, אני גם לא יודע מי עשה את זה, אני רוצה להגיד שכל מי שעוצר את איראן מלקדם את תוכנית הגרעין, וכל מי שעוצר את איראן מלקדם את הניסיון שלה להגמוניה אזורית ותמיכה בארגוני טרור, יברוכו ידיו כל הכבוד ושימשיך לעשות את זה. אני רוצה להגיד דבר שני, שהתקשורת, הדוברות וכל מאמצי התודעה הם חלק מהפעולה המבצעית. אי אפשר להגיד, קרתה פעולה והתקשורת והדוברות זה לא מעניין. היום במאה ה-21, במהפכת הדיגיטל, בתקשורת, יש חיבור בין איך מדבררים אירוע ואיך מדברים על אירוע ואיך רוצים שהוא יצרף בתודעה לבין הפעולה עצמה. וזה חיבור שמתקיים לפני הפעולה, במהלך הפעולה ואחרי הפעולה. ומה שאנחנו רואים פה בשבוע האחרון, קודם כל הוא ריכוז, לפי פרסומים זרים, הוא ריכוז של פעולות שקשורות לאיראן, אבל לצערי, כולם מלוות בתיאורים מאוד מאוד מפורטים בכל כלי התקשורת, ולא בדיוק ברור אם יש לזה יד מנהלת. עכשיו, אם יש החלטה ממשלתית, קבינט, מסודרת, שאין יותר עמימות, ושזו האסטרטגיה מול איראן בעת הזאת, מול שלושת המעגלים, גם מול הגרעין, גם מול ההגמוניה, גם מול הפעולות בים, אז זה משהו אחד, רק ששנינו יודעים שאין מנגנון כזה ואין תהליך כזה.
ואם זה נובע כתוצאה מדבר אחר, אז אני חושב שזה מצב שאי אפשר להשלים איתו. אני חושב שאיך שהדבר הזה מתנהל בתקשורת בשבוע האחרון, הוא מראה שהאירוע הזה הוא אירוע לא מנוהל בהיבט התודעתי והתקשורתי אוקיי, שלו. אוקיי, אז בואו ננסה להיכנס לעומקם של דברים. בעצם, מה היה פה לא מנוהל? כי אם אני מסתכלת על זה, אני אומרת, רגע, יש פה פוליטיקאים עם כל מיני אינטרסים, לא רק נתניהו, ומישהו פה לקח איזה ידיעה מהניו יורק טיימס, שאתה יודע מי המדליף, מי המקור, אי אפשר לדעת, אולי זה מקור אמריקאי, אולי זה מקור ישראלי, ומסיבות פוליטיות הפנה את האש אל נתניהו. מה היה צריך לעשות? זה סוג של משבר. מה ברגע כזה היה צריך לעשות לדעתך? אני לא יודע מי הדליף. לא, בלי לדעת. אם אתה מקבל אירוע כזה לידיים, סוג של משבר, יש כל מיני דיבורים על כך שאולי ישראל הדליפה, אולי לא. מה עושים מהרגע הזה? מה היה צריך לקרות שלא קרה? קודם כל צריך לקחת את כל הגורמים שמעורבים בזה. יש לפחות מספר שירותי ביטחון, ויש מספר משרדי ממשלה, לכנס אותם ביחד ולקבוע אסטרטגיה תקשורתית מכאן קדימה. נגיד שמה שקרה, קרה בלי יד מכוונת כתוצאה מבלגן. אבל מכאן אפשר להחליט איך זה הולך להיראות. מה אנחנו רוצים שיגידו ומה אנחנו לא רוצים שיגידו. מה המסרים שעוברים. אני יכול להגיד לך שאני כשאני מסתכל על התקשורת, אני רואה לא רק בעיה של הדלפות, אני רואה אחד, משהו שלא יושב מספיק טוב בקשר עם האמריקאים, כי יש טענה נכון. שאולי הם הדליפו. אז נכון. אם סיפרנו להם, אז מה הם רצים לתקשורת, בואו נסדר את זה. שתיים, יש דיבור על זה שבין גופי הביטחון, מה שאני לא מעלה על הדעת שזה נכון, אבל אם זה נכון, זה דבר חמור מאוד, שבין גופי הביטחון יש ארגונים כאלה ואחרים שמספרים יותר או פחות על הפעולות של עצמם או על פעולות של אחרים, מקווה שזה לא נכון, אבל לפחות זה חלק מהרעש שיש בחוץ. והדבר השלישי שזה לא נפסק, אנחנו פותחים כל בוקר את הניו יורק טיימס או כל לילה ומגלים עוד פרט על משהו. עכשיו תראי, יש פה אירוע, אפשר לשים את זה בהיבט התקשורתי של הדוברות ומי ידליף, ויש פה אירוע מבצעי. כשאת עושה אירועים מהסוג הזה ויוצאת ממרחב העמימות, את שמה את הצד השני, את היריב שלך עם הגב לקיר. אבל הוא יודע מי עשה לו את זה גם אם לא פרסם ברור, כלום בתקשורת. ברור, כן, אבל זה, אנחנו אבל מכירים את זה, יש לזה משמעות. אם אתה חושף את זה, אז אתה מעמיד אותו אולי במקום שהוא ירצה להגיב. אבל שאתה שומע אתמול את שר ביטחון בני גנץ, מאשים או רומז לגבי נתניהו, אז אני חשבתי על זה שגם אולי אם זה נכון, או שהוא יודע משהו, שזה שהוא אומר את זה בצורה פומבית, הוא בעצם באופן עקיף מאשר את זה שישראל קשורה לעניין הזה. למה לא המשכיל בעת הידום? כאילו זה ששר ביטחון אומר כזה דבר, הוא לא מאשר את העניין שבעצם ישראל עומדת מאחורי זה? אני חושב שבנוסף להדלפות ולתדרוכים, שזה שני דברים שונים דרך אגב, כי תדרוכים זה חלק מהאסטרטגיה, והדלפות זה לא באופן חוקי, שמעתי הצהרות של לא מעט פוליטיקאים, לא רק של שר הביטחון שהזכרת. אני דווקא לוקח משר הביטחון, וגם לא פוליטיקאים, גם אנשים שהם בעלי תפקידים. אני לוקח משר הביטחון משהו אחר. כששר הביטחון אומר לנו, אני הנחיתי לבדוק את ההתנהלות הזאת, הוא מחזק, או אני מתבסס על מה שהוא אומר, שזה לא מנוהל. כי הרי אם זה כן, אבל אז הוא חושף באופן עקיף, בלי להתכוון, שכן, יש פה קשר ישראלי. אז למה לא לעשות את זה בשקט? כאילו, זה מה שאני שאלתי את עצמי, זה מה שצרם לי. כי אם אתה כבר אומר את זה, אני בודק, אז אני מבינה מזה שכן היה משהו שצריך לבדוק, שהוא דלף. אני חושב שהוא אומר, אני מה ששמעתי אצלו זה שהוא אומר שהיו הדלפות ובואו נבדוק את ההדלפות ולמה זה קרה, כי בתקשורת כן מקשרים את זה לישראל אם נרצה ולא נרצה ואם הפעולה קרתה או לא קרתה. אבל שוב, אני לא נכנס לאמירה של כן, שר או פוליטיקאי או בעל. רונן, אני רוצה לשאול אותך. אלא לרעיון הכללי. כן, שבעבר אני זוכרת שבאירועים כאלה גדולים, אפילו גם באימותים צבאיים, במלחמות, אז גם אנשי המילואים כמוך היו מקבלים אולי איזשהו דף מסרים, כי כולכם הייתם בחזית ואתם מתראיינים. מישהו פנה אליך? מישהו תדרך אותך? איזשהו גורם רשמי? לא, לא תדרך אותי. אז הנה, זה אולי אומר הכל על הבלגן, על זה שזה לא מנוהל. אני חושב גם שגורמים הרשמיים, בגלל שאין תאום, הם בוחרים עכשיו ללכת צעד אחד אחורה, כדי לא להיכנס לתוך הקלחת הזאת של האש הצולבת, של מי תדרך ומי לא תדרך ומי אמר. תראי, מזל, את עוסקת בפוליטיקה ישראלית ובמצב בישראל, בהרבה מאוד היבטים, הרבה מאוד שנים. במדינה שבה אין מערך הסברה לאומי כבר לפחות שנתיים. אין ראש מערך הסברה לאומי לפחות שנתיים. אין גוף שמרכז את התאום בין הגופים
גם בהיבטים אזרחיים, מי דובר הקורונה? הרי אנשים שמדברים אצלך ובמקומות אחרים, הם לא דוברים, הם אנשים שממלאים תפקיד מקצועי, הם צריכים להיות תפקיד המקצועי שלהם, הם יכולים להתראיין, אין לי כמובן בברכה, אבל אין גורם שמתאם את זה, אין סעיף תקשורת, דוברות ותודעה בתוך הפעילות המבצעית ושאינה מבצעית של מדינת ישראל. ופה בדיוק מתחילה הנקודה שאין סיכוי שזה מנוהל, כי אין מנגנון שמנהל את זה. ופה בדיוק הפער שאנחנו מדברים עליו, בלי קשר לאירוע כזה או אחר, זה נכון לקורונה, לחיסונים. כן, ול... עוד צד למשבר הפוליטי המתגלגל, רונן מנליס, דובר צהל לשעבר. תודה רבה לך. תודה מזל, ואם ירשה לי משפט אחד ביום החצי קדוש הזה, אחרי שדיברנו על דברים של דיומה, אני חושב שזו הזדמנות אדירה לחבק את המשפחות השקולות ואת הפצועים בגוף ובנפש, שרק עכשיו חזינו באירוע מזעזע של איציק סעידיאן, ואני מקווה וקורא לכולם, כל אחד, ללכת למשפחות שהוא מכיר, ולהוקיר אותם על זה שבזכותם, אחרי שנה שעברה לא יכולנו לעשות את זה, בזכותם אנחנו כאן 73 שנה, ויש לנו כוונה להישאר עוד הרבה, הרבה מאוד שנים. בהחלט, בוא נצא מכל השחי הפוליטי והמשבר החברתי העמוק, וניקח את היום הזה אולי לאיזה משהו אחר. תודה רבה, רונן מנליס. תודה, מזל. ובבית החולים שיבא ממשיכים להיאבק על חייו של איציק סעידיאן, הלום קרב שהצית את עצמו אתמול מול אגף השיקום בבסיס הקריה בתל אביב. האירוע מצמרר בסמיכות ליום הזיכרון הוא תזכורת לחיילים שחזרו מהקרב בריאים בגופם, אבל מצולקים בנפש. הנה דברים שאמר היום אחיו של איציק בבית החולים. הזניחו אותו, וואה, דברים נוראים, אף אחד לא התייחס. כולם חשבו שהוא סתם מדבר, תעזרו לו, תעזרו לכל החיילים האלו. שאחי יצא מזה, תתפללו עליו, בכל הבתי כנסת. טוב, אלה הדברים הכואבים והמצמררים של אבי, אחיו של איציק סעידיאן. מצטרפת אלינו עכשיו אילה שבורון, מנהלת תחום קהילה וחוסן בנטל, עמותה שמעניקה סיוע נפשי לנפגעי טרור ומלחמה. שלום לך. צהריים טובים. את הכרת את המקרה הזה? את המקרה אני לא הכרתי. באמת מקרה קשה מאוד, מזעזע ועצוב. לצערי לא הכרתי את המקרה ואיציק לא טופל בנטל. אבל המקרה הזה רק מעלה את הכאב ואת הצורך האדיר שיש בחברה שלנו לטפל ולתת מענה ללוחמים שחוזרים ומשחררים משירות צבאי ועדיין סוחבים איתם את הפציעה השקופה שאנחנו קוראים לה, את הטראומה והפוסט-טראומה. ואני חושבת שזו הזדמנות מצוינת לקרוא לכל מי שמרגיש בימים האלו בלבול, הצפה, שהמקרה הזה מעורר אצלם מצוקה, באמת לפנות לסיוע ולעזרה ולא להישאר לבד. אבל אילה, זה בדיוק העניין, כי גם איציק קרא לעזרה, והוא ישב פה גם בוועדות הכנסת, והוא התראיין, והוא דיבר על המצוקה, והוא נחשף, והוא רצה להוביל לזה, והוא הוביל איזשהו מאבק, ובסוף גם הוא קרס תחת הנטל הזה, כי הוא כנראה הרגיש מאוד מאוד לבד. אז מה לא עובד פה? אני לא יכולה לדבר על המקרה, כי אני לא מכירה את פרטיו. אני כן יודעת לומר שבאמת התהליך והמהלך בין השחרור מהצבא, בכלל ההכרה העצמית של אותו אדם שהוא סובל, שהוא מבין, עד שהוא מבין ולהתמודד בפני עצמו ובני הסובבים, בפני הסובבים סביבו, שיש איזושהי מצוקה, ועד שבאמת מגיעים לטיפול, החוויות הקשות האלה הולכות ומצטברות. לכן בנטל אנחנו מאוד משקיעים, ולא רק בהתערבות עם האנשים עצמם, אלא נותנים מענה גם לבנות זוג, לבני המשפחה, ורוצים לתת מעטפת שגם מי שמרגיש שהקרוב לו והיקר לו נמצא כרגע במצוקה, יוכל לפנות ונוכל להדריך ולסייע, ולהרחיב את מערך התמיכה שיש סביב אותם אנשים. תראי, אני משערת שהעובדה שאיציק בחר להצית את עצמו יום לפני יום הזיכרון, הוא רצה להעביר איזשהו מסר, כי הוא, כמו שהזכרתי קודם, הוא הרבה להתראיין והוא הוביל איזשהו מאבק. אז כשאני מסתכלת בלי לדבר על המקרה הספציפי הזה, כנראה שמשהו בטיפול המדינתי של הרשויות הוא בטח לא מיטבי,
אם את יכולה לשים את האצבע, מה לא עובד? כי אנחנו כל הזמן שומעים מצד אחד שיותר ויותר נחשפים, והתופעה של הלם קרב הופכת למוכרת, ואנחנו מחבקים אותה, אבל לא מספיק. יש משהו שלא עובר הלאה, שאין מענה, אין טיפול אולי מספיק. מה לא עובד לדעתך? אני כמובן לא הייתי אומר לדבר בשמו של איציק סעידיאן, אבל צריך כן להבין שהרבה מאוד שנים, הנושא של פוסט-טראומה, בעיקר של לוחמים, היה נושא שהתביישו בו, היה נושא שלא מדברים עליו, זה היה נושא שאפילו נתפס כמשהו של לנסות להתחמק מלחזור לשירות צבאי ולמילואים, ואנחנו כבר הרבה מאוד שנים עבדו פה בנטל ובארגונים אחרים לעשות שינוי חברתי ולהפוך את הפנייה לטיפול, את ההכרה בפוסט-טראומה כנכות בנפש ונכות לכל דבר, ובאמת הטיפול הולך ומתרחב, יש הרבה מאוד גם עמותות וארגונים חברתיים וגם במשרד הביטחון וגם הצבא לוקח אחריות דרך היחידה לתגובות קרב, והמענים הולכים ומתרחבים. לפעמים באמת הקושי לפנות קשור לאדם עצמו, קשור לסביבה שלו, קשור לתפיסות שהוא מרגיש סביבו וללגיטימציה, אני כן יכולה להגיד שהפניות לקו הסיוע שלנו בנטל בימי זיכרון, וביום הזה אנחנו באמת מאוד מתגברים את קו הסיוע, מגיעות ל-100% יותר. אנחנו רואים שבשנה האחרונה במיוחד יש סינוק מאוד מאוד משמעותי בפנייה לטיפול ולסיוע גם אצלנו בנטל. אז כן, יש מענים, להגיד לך שתמיד במאת האחוזים הם מדויקים, הם נכונים. ואת יכולה... אנחנו עושים כמידה מכותנו. את יודעת אם יש אלומי קרב, נניח, ממלחמות קודמות של עשרות שנים אחורה, נגיד יום כיפור, מלחמת ההתשה, שבעקבות העובדה שהעניין הזה מדובר יותר, הם בפעם הראשונה פונים לקבל עזרה? בהחלט, בהחלט כן. אנחנו רואים ממש אצלנו, בשנה האחרונה, בשנה של הקורונה, 35% עלייה, בפנייה של בוגרים במלחמת יום כיפור, גם הסדרה של שעת נעילה יצרה שיח מאוד מאוד משמעותי והעלתה מאוד את הפניות, גם של אנשים שהיו במלחמה וגם של בני המשפחה שלהם, של ילדים, של משפחות. אנחנו רואים ש-71% מהפניות אלינו היו בוגרים של צוק איתן, שבאמת יותר ויותר פונים מהלוחמים שהיו או בסדיר או בקבע ושרתו בצוק איתן, גם מלחמת לבנון השנייה קרוב ל-40% עלייה בפניות. אז יותר ויותר פונים. כן, אז אנחנו גם, כמו שאמרת בתחילת השיחה, ננצל את ההזדמנות הזאת, ומי שמרגיש שהוא זקוק לאיזה סיוע, אז הנה תזכורת, וזה הזמן. קו הסיוע שלנו עובד 24 שעות, מתוגבר בימים אלו, הפנייה לקו מאוד פשוטה, הטלפון שלנו 1-800-363-363, נמצאים מתנדבים שעברו הכשרה מאוד ארוכה, מגובים בעובדים סוציאליים, ויכולים לתת תמיכה ומענה, וממש ממש קוראים לאף אחד לא להישאר לבד ולפנות לעזרה. הילה שבורון, מנהלת תחום קהילה וחוסן בנטל, תודה רבה לך. תודה לך. ואחרי שבשנה שעברה טקס המסעות המסורתי נערך בצמצום בגלל מגבלות הקורונה, השנה חוזרים למסורת הישנה, ואנחנו רוצים לדבר על כך כרגע, ולהזכיר מקרה, מדליקת משואה אחת, והנה הסיפור. בשנת 2000, בראשית האינטיפאדה השנייה, נרצח פקד יוסף אסרסה. בעקבות האירוע החליטה בת דודתו, אבטנש עדן, טאפט, להתגייס למשטרה. מחר היא תהפוך לקצינה הראשונה ממוצא אתיופי, שתדליק משואה בטקס בהר הרצל. במהלך תקופת הקורונה, עדן עסקה בפעילות הסברתית בקרב יוצאי ויוצאות אתיופיה להנגשת המידע על הקורונה, והיא מצטרפת אלינו עכשיו על קו הטלפון. שלום עדן. צהריים טובים. אז אנחנו יודעים משנים קודמות שיש, זה ימים מאוד אינטנסיביים למדליקי המשואות, נכון? אתם בחזרות כל הזמן. נכון, ובכלל לעם ישראל, אני חושבת שהיום הזה... זה יום מיוחד, ייחודי, שאנחנו מתייחדים עם זכרם של חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. וזה יום, זה ימים מאוד קשים לעם ישראל. ולצד הקושי, מחר בערב אנחנו נציין את יום העצמאות של מדינת ישראל.
וההבנה שלא איבדנו את הגיבורים שלנו לרק, אלא באמת הם חרפו את נפשם כדי שתוקם פה מדינה ותהיה לנו מדינה לתפארת. אז בואי ספרי לנו על החיבור הזה שלך לאירוע המשואות, את נבחרת, זה באמת כבוד וזו זכות לשים משואה, ומה הרגשת כשקיבלת את הטלפון? במישור הממלכתי הרשמי, אני חושבת שההחלטה שמשטרת ישראל תדיק לראשונה, תשתתף ותיקח חלק בהדלקת המשואות לראשונה, זה וואו, זה נחת, זה הוקרה למשטרה על העבודה אינטנסיבית 395 ימים, ובתקופת הקורונה במיוחד, שבאמת הייתה שנה מאתגרת לכולנו, תוך שהשוטרים, הקטינים, המתנדבים מסכנים את הבריאות שלהם כדי לטפל בנגיף. לצד זה היה לי את הפן האישי, שהזכרתי לסבתא שלי שחלמה אלפי דורות לעלות לארץ ישראל, לארץ הקודש, היא לא זכתה, ונכדתה זכתה לפני 30 ומשהו שנה לעלות לארץ בגיל 9, ולא רק זה, אלא בחלוף שנים, להדליק משואה כשאני לובשת מדי משטרת ישראל, ואני בטוחה שסבתא שלי הגיעה. מסתכלת מלמעלה וגיעה, ומתרגשת בדיוק כמוני. ואת זוכרת כבר להגיד את הטקסט? בעל פה? זוכרת. אז בואי תגידי לנו. מחר, תכף בואו נחכה למחר. לא, אז תני שורה, תני את השורה שאת הכי... המסר שלך שם, יש תמיד מסר גם, אז בואי... שני מסרים זה באמת להודות למשטרת ישראל על כל העשייה, והמסר הנוסף שמדבר על הכמיהה והחלום לעלות למדינה ולזכות להדליק משואה. אז נו, אז שתפי אותנו בשורה הזאת על הכמיהה. מחר, אני לא ארוס לכם את ההפתעה, מחר, תגלו זאת. ומי יהיה? מי יהיה שם בקהל כדי ללוות אותך ולצפות בך מקרוב? המשפחה שלי, אמא שלי, בעלי, האחיות שלי וחלק מהאחיינים שלי. טוב, אז גם אנחנו נצפה בך. זה באמת אחד הטקסים היותר מרגשים שיש לנו פה במדינה. טוב, אני רוצה מאוד להודות לך, ושיהיה לך בהצלחה מחר. תודה עדן. רבה, תודה רבה. יום עצמאות שמח מחר. תודה. הלוואי. ולעוד עניין שקשור ליום המיוחד הזה, הערב יערך בערערה, טקס יום הזיכרון היחיד בחברה הערבית, שמנציח את זכרם של חללי צהל הערבים. מצטרף אלינו עכשיו יוסף חדד מיוזמי האירוע. שלום. שלום, שלום. תקן אותי, אני אף פעם לא יודעת אם זה יוסוף או יוסף. אז אתה מוזמן לתקן אותי. לא זה ולא זה, זה יוסף. אוקיי. אז תספר לנו קצת על היוזמה המיוחדת הזאת. קודם כל, זה קיים רק במקום אחד, וזה משהו שאתה יזמת. נכון. בעצם אירוע הטקס הזה שאנחנו עושים לזיכרון חללי צהל הלא יהודים, זה מתקיים באנדרטה בערערה. יש בעצם בערערה אנדרטה לזכר חיילים המוסלמים והנוצרים, ערבים הישראלים, ואנדרטה קטנה, שלא תופסת כותרות ולא מדברים עליה מספיק, והחלטנו בפעם הראשונה לקיים טקס לכבוד אותם חיילים, חללים שבעצם בגופם הגנו עלינו, על כולנו, על כל הכבוד. מה מספר החללים הערבים? יש בחברה, בעצם מתוך כל חללי צהל יש כ-700 חיילים שאינם יהודים, 500 מפוסים וכ-200 חללים מהחברה הבדואית, המוסלמית אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אז אנחנו ניפרד ממך. רק מסר, אני אשמח אם תעביר את המסר שלך ביום הזה, כי אני יודעת שיש לך.
אני חושב שהמסר הכי חשוב הוא שאנחנו כולנו ביחד, בסופו של דבר צהל הוא צבא הגנה לישראל ולא צבא הגנה ליהודים, וזה אומר שכולנו באמת ביחד כחברה אחת, ולי חשוב באופן אישי שננציח את זכרם של כל חללי צהל, יהודים, ערבים, נוצרים, דרוזים, בדואים, כולנו מוסלמים, כי זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ואני באמת באמת מקווה שבשנה הבאה הטקס יהיה יותר גדול, ונקווה שגם אתם תהיו איתנו, ושכל עם ישראל יהיה איתנו בשנה הבאה. הלוואי, ואני מצטרפת למסר הכל כך נכון הזה. תודה רבה, יוסף חדד. תודה. תודה רבה, תודה. זהו, אנחנו סיימנו את פרלמנט הצהריים שלנו להיום, ולשבוע הזה אנחנו נחזור לכאן אחרי החג, שתהיה לכם המשך צפייה נעימה, להתראות.